שלום, נעשה כמה דוגמאות שמשוות ערכים מוחלטים. אם נשאלנו כיצד הערך המוחלט של מינוס 9, כיצד הוא בהשוואה לערך המוחלט של, נחשוב על מספר ה-CC, לערך המוחלט של מינוס 7. אבל נחשוב על זה. כיצד נייצג את מינוס 9 על סרגל המספרים? וכיצד נייצג את המספר מינוס 7? ומה המשמעות של ערך מוחלט בכלל? ואז ההשוואה תהיה קלה. יש כמה דרכים לחשוב על כך. ראשית, ניתן לצייר אותם על סרגל המספרים. אז זה 0, זה יהיה מינוס 7, ואחריו לצד שמאל יהיה מינוס 9. כאשר לוקחים את הערך המוחלט של מספר, למעשה אנו שואלים מה המרחק שלו מה-0. לא משנה אם זה משמאל או מימין ל-0. ובכן, לדוגמה, המספר מינוס 9 הוא 9 יחידות שמאלה מה-0, ולכן הערך המוחלט של המספר מינוס 9 הוא 9. המספר מינוס 7 הוא 7 יחידות שמאלה מה-0. לכן, הערך המוחלט של המספר מינוס 7 הוא 7. לכן, אם משווים בין המספרים 9 ו-7, זה יותר ברור. 9 בבירור יותר גדול מ-7. אגב, אם אתם מתבלבלים בין הסימנים של גדול יותר או קטן יותר, תזכרו, לדוגמה, שהסימן הזה רחב יותר בצד שמאל, ולכן שמאל גדול יותר. אם נכתוב את המשפט הבא, גם הוא יהיה אמיתי. אם נכתוב שהמספר מינוס 9 קטן יותר מהמספר מינוס 7, שימו לב שהצד הקטן יותר הוא ליד המספר הקטן יותר. זה מעניין שהמספר מינוס 9 קטן יותר ממינוס 7, אבל כאשר משווים את הערך המוחלט, משום ש9 רחוק יותר מה-0, הערך המוחלט של מינוס 9 שהוא 9 גדול יותר מהערך המוחלט של מינוס 7, שהוא 7. דרך נוספת לחשוב על ערך מוחלט, זה שאם יש לנו מספר שלילי, הערך המוחלט הוא המספר החיובי שלו. כלומר, הערך המוחלט של 9 חיובי שווה ל-9, וגם הערך המוחלט של מינוס 9 שווה ל-9. משום ששני המספרים הללו במרחק שווה של 9 יחידות מה-0. זה 9 מצד ימין ל-0, וזה 9 מצד שמאל ל-0. נראה דוגמה נוספת. אם נשווה את הערך המוחלט של 2 ושל 3. ובכן, הערך המוחלט של 2 זה 2, כי 2 חיובי זה 2 יחידות ימינה מה-0. ומן הסתם, הערך המוחלט של 3 יהיה 3. לכן 2 הוא הערך הקטן יותר מבין שניהם, ונרשום ש2 קטן יותר מ-3. ובכן, הערך המוחלט של 2 קטן יותר מהערך המוחלט של 3. נעשה דוגמה נוספת שבה נשווה עכשיו את הערך המוחלט של המספר מינוס 8, הערך המוחלט של המספר 8. קל להבחין ששניהם במרחק של 8 מה-0. זה 8 משמאל ל-0 וזה 8 מימין ל-0. שני המספרים הללו ערך מוחלט של 8. נכתוב את הערכים המוחלטים 8 ו-8. ברור ש-8 שווה ל-8, נכון? נעשה דוגמה אחרונה. נשווה את הערך המוחלט של מינוס 1, הערך המוחלט של 2 חיובי. כן, הערך המוחלט של מינוס 1 הוא 1 חיובי. מינוס 1 זה 1. וכמובן ש1 קטן יותר מ-2. דוגמה דבילית. טוב. בתקווה שנהניתם.